אורנים, לחן יוסי גרשוני, בית אחד שני חלקים, החלק הראשון, פנים בכיוון ההתקדמות, רגל ימין. ימין, שמאל, נטר. לאחור, כפיפה, ואני מבצע דילוג בסיבוב, חצי סיבוב שמאלה, מכאן ממשיך ברגל שמאל. שמאל, ימין, ומסיים את הסיבוב פנים למרכז בדילוג. פתח לאחור, פתח לפנים. ברצף זה יוצא כך. אחת, שתיים, נטר. לאחור, שתיים, דלג. שמאל, לאחור, דלג. פתח לאחור ושוב פעם. ימין, שתיים, נטר. לאחור, שתיים, חצי. סיבוב. אחת, שתיים, ממשיך. פתח לאחור, פתח לפנים. החלק השני, ברך ימין. תפיחה, פתיחה. דילוג במקום, שמאל מאחור. לאחור, צעדה תימנית. כפיפה ודילוג ימינה בסיבוב. דילוג. לאחור, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. פתח, שתיים, דלג. לאחור, שתיים. וכפיפה, דילוג. לאחור, סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה. סיבובים זה ימינה. תודה.